שלום, אני רננה, הקומונרית הנוכחית של הסניף. בוא נשמע מה יש לבוגרים לומר. סניף אבא שלי מקום לפגוש חברים טובים, לקבל ערכים, לפגוש דמויות שמעליי, קצת המדריכים שלי, כמו ליבי וגור. אנשים שהם גדולים ממני, ללמוד מהם, לקבל מהם ערכים. סניף בשבילי היום זה משהו מיוחד, לחזור לסניף, למקום שבו גדלת, מקום שעיצב לי הרבה את האישיות. אני אבי, בוגר הסניף שבט הצבי רחובות. הסניף היה בית לגמרי, אנחנו היינו כל היום בסניף. אני אישית הדרכתי 3 שנים בסניף, עם שני חבר'ה נדרים שהיו איתי בהדרכה, דני ושמי. הסניף נתן לי המון לחיים, וכל האנשים פה כאילו זה אנשים שאני אקח אותם לחיים, גם אם הם היו בתקופה קצרה שפגשתי אותם. להיות גאה בחניכים, גאה בסניף. לנסות לתת קצת משהו, להחדיר טובה כמו איך שהבוגרים נתנו בתקופה שלך. מקום שכיף לחזור אליו, מיוחד מאוד. הסניף נתן לי איזשהו רצון יותר לתרום לעם ישראל ולהיות יותר פעילה. אני רינת שבט נאמן. אני אליה שבט אורות. אני עדי שבט רפאל. ואנחנו ביחד, הסניף בשבילי הוא מקום שאני מקבלת בו ערכים מאז שאני חניכה, והיום ברוך השם זכיתי לתת פה ולהעביר ערכים לחניכות שלי ולחניכים שלי. זה תרם לי בציונות ממש, כאילו אני חושבת שהיו לנו כל הזמן פעולות על ציונות ועל ארץ ישראל, וזה ממש תרם לי, כאילו זה עדיין תורם לי בשירות הצבאי שלי. שבט עצמאות רחובות, חניכה בסניף, מדריכה, סניף חוץ, נס ציונה. קיצור, כל החיים הסניף זה בדם. אני חושבת שהערך המרכזי שקיבלתי בסניף זה החיים של התורה, בוגרת בסניף, שבעצם היא זאת שהובילה אותי גם לעשות מדרשה אחר כך, ובאמת ככה לעסוק בדבר החשוב הזה ולהכיר את זה, משהו שלא הכרתי לפני כן. משפחת וזנה, רעות ואיתי. אני משבט להבה, בוגר של הסניף. אני משבט נעלה, גם בוגרת של הסניף. כמו שאפשר להבין, הכרנו פה בסניף. החוויה שצרורה לי במיוחד זה ההדרכה פה, בסניף. אני חושבת שזה אחד הדברים שהכי גרמו לי להרגיש איזשהו ביטחון, משהו שאני טובה בו, משהו שנותן לי משמעות לחיים ומספק אותי. זו, אני חושבת שכתוצאה מזה בסופו של דבר גם בחרתי לעסוק בחינוך. זה משהו שככה נטבע בי מאז. הסניף היה בית, נקודה, לא היה לנו משהו אחר, היה פיצה מתי וסניף רחובות. זה שני המקומות שהיו, ורוב הזמן היינו בסניף. פעולות, מוצא שבת, ערבי שירה, וואו. זו תקופה מאוד משמעותית, לא? זו תקופה שאתה... פתאום יש לך עוד אחים גדולים לך. אני בחור, פתאום יש לי אחים גדולים. זה נורא כיף, נורא משמעותי, יש לך על מי להסתכל, יש לך מי ללמוד, לראות איך הם מתנהגים, אנשים בוגרים. כאילו, אני חניך צעיר. אחת החוויות שהכי זכורות לי זה בעצם ההליכה לנווה עמית. כל שבת היינו הולכים איזה שעה ברגל, כל השבט, שבט אורות, לבית אבות בעצם, רחוק ברחובות, והיינו מסמכים שם את הזקנים ועושים להם קידוש, והיה לנו ממש אמביציה להמשיך בזה ולעשות זה כל שבת שוב ושוב ושוב. שבט הצבי, ראשון לציון, המציאו את השיר הזה על רחובות, ומאז הם המציאו את השיר הזה רחובות מהקניקים, ומאז השיר הזה נכנס, וזה הפך להיות שיר מורל לכל דבר של רחובות בסניף רחובות. בעצם הקשר הזה עם החברים בגילנו, שיש חבר'ה איכותיים שבאמת סובבים סביב אותם הערכים, וכולם באותו הראש וכולם רוצים לקדם טוב. גם את המקום של הנתינה לאחר וגם את המקום של אפילו ביטחון, פתאום להעביר משהו לחניכות, לאנשים, להיות חלק ממשהו גדול, חלק ממשהו שרוצה להשפיע ולתת. עברתי מישיבה, ואז עברתי פה בצהריים וצצתי על כל החניכים שלי מעבירים פעולות, וזה הרגע הגדול, זה היה ממש מיוחד. רואה אותם מתקשים, מצליחים, עומדים מול חניכים, ו...
ונראים טוב. היה לנו מדריכים מצוינים בסניף, בעיקר זכור כמובן רביד, המדריך האגדי. ליבי וגור, המדריכים האחרונים שלי, ומשהו מיוחד. אדם שגדול ממך ומדבר איתך בגובה העיניים מצד אחד, ומאידך גם נותן עצות, וממש שילוב של אח גדול וחבר. היה כיף, היה חוויה. הסניף זה היה ממש, זה הכל היה חוויה. כל הפעילויות, כל הטיולים, כל המחנות, המסעות. חיינו בשביל הסניף, והסניף היה ממש הבית שלנו. הסניף בשבילי הוא בית, מקום שכיף להיות בו, באמת, בכל שעה ובכל רגע. אני מקווה שהסניף ימשיך ויצמיח עוד הרבה דורות, יגדל, יהיה משמעותי בעיר, יהיה משמעותי לחבר'ה שנמצאים פה. בעזרת השם, רק יצאו מפה אנשים גדולים.